מעשה באיזה גביר אחד, שהיה לו איזה בן, והבן פתאום החליט, אני רוצה לטוס לאירופה, לשבת ללמוד שם באוניברסיטה. אבא התחנן אליו, בוא תלמד פה בארץ, תשמור תורה, מצוות. הילד התעקש. אבא אמר לו, טוב, אבל תבטיח לי דבר אחד. אמר לו, אבא, מה שאתה רוצה, שכל יום אתה מניח את התפילין. בוודאי אבא, מה השאלה? שלח האבא את הילד, נתן לו מעטפה עם קצת כסף לבזבוזים, והילד הלך. אחרי איזו תקופה, הילד שולח מכתב לאבא, אבא, הכסף נגמר, שלח לי בבקשה עוד כסף. אבא שולח לו תגובה חזרה, אל תשכח להניח תפילין. הילד קיבל את המכתב, התעצבן כל כך, שולח עוד מכתב לאבא, אבא בבקשה, שלח לי דחוף כסף. אבא מחזיר לו תשובה, אל תשכח להניח תפילין. הילד בעל כוחו כבר לא נשאר לו כסף, חזר הביתה בעצבים. ואז אמר לאבא, אבא, אני לא מבין, אני צועק הצילו, אין לי שקל, אתה מה שמעניין אותך אתה שולח לי, אל תשכח להניח תפילין? אמר לו, בני בוא, תוציא את המזוודה, פותח את המזוודה, תוציא את התפילין, מוציא את התפילין, פתח את התפילין, פותח, מה יש לך בפנים? הילד מוציא ורואה צ'ק. צ'ק פתוח, חתום בידי אבא. אמר לו, בני, אם היית מניח תפילין, אפילו פעם אחת, היית רואה שהצ'ק אצלך והכל שלך. אנחנו קוראים בפרשה, אחר ימות, בפרק י"ח, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, אני אדוני. מסביר אור החיים הקדוש, שבן אדם מקיים מצוות, הוא נהנה בעולם הזה, לא רק בעולם הבא, גם בעולם הזה. ברגע שאתה מקיים את המצוות, אתה נהנה פה. כמו שאמר רבי חנניה בן הקשיא, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. למה? כדי ליהנות, בין בעולם הזה, בין בעולם הבא. תזכרו את זה.